הושענא. הושענא. זוכנו אדוני ברצון עמך. זוכנו משועתך רחמנא הזכר לנו. כי עמד דוד משיחה. אמן. רחמנא הזכר לנו צדות ידי שלמה מלכה. אמן. רחמנא זכוון חפש לה. אמן. רחמנא זיבה חשרי עלה. אמן. מנחת מינן בספרה דחיים. אמן. בספרה דרחמי. אמן. בספרה דצדיקי וחסידי. אמן. בספרה דישרי ותמימי. אמן. מנחת בספרה דפרנסת אבטא ומזוני תבא. אמן. מנחת שוב עלה תבא. אמן. רחמנא תבן שגיאן הייתי עלי. אמן. רחמנא יתגלגלון רחמך עלי. אמן. לכיבוש חמתה ורוחזן. אמן. רחמנא לתעבד גמיר עלי. אמן. למחולשוך לחובים ולעבייה. אמן. למאור טובה חנר עלי. אמן. למסעיד וסמיך הבל. אמן. למנה אתה לתעבד. אמן. לפתח שם היה. אמן. חמנה הצילות הנקבל ברעבה. אמן. רחמנא קבל סעודינו בעותין בעידן עתיד. אמן. רחם על נשמתי. אמן. שתתפת איתי עלי. אמן. נטוב מרוגזן. אמן. נהדר רחם מלחמה. אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אדוני הוא האלוהים, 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 אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אלוהינו שבשמיים, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך. אמן. שבשמיים חותמנו בסבר חיים טובים. אמן. חותמנו בסבר צדיקים וחסידים. אמן. חותמנו בסבר ישרים ותמימים. אמן. חותמנו בסבר מזונות ופרנסה טובה. אמן. חותמנו בסבר רפואה שלמה. אמן. בסבר ישועה וגאולה קרובה. אמן. חמול עלינו ועל טפנו ועל עול עלינו. אמן. ועלינו מתומות עוון.